איפה מתחילה האמונה המונותאיסטית במקרא? הרבה אנשים חושבים שזה מתחיל בעצם עם אברהם, ששבר את הפסלים בחנות של תרח אביו, לפי הסיפור הידוע והמוכר, כפי שלמדנו בכיתה א'. אבל אנחנו גם יודעים שהסיפור הזה אינו מופיע בכלל בתנ"ך. לפי התנ"ך, אלוהים קרא לאברהם מאור כסדים, קרא לו לצאת אל הארץ, ולא שומעים על שום שבירה של פסלים. כל הסיפור הזה מופיע רק במדרש, והסיפור מאוחר בהרבה מהתנ"ך עצמו. לכן, אנשים אחרים חושבים שאולי המונותאיזם מתחיל עם ימי משה. בעשרת הדיברות אנחנו שומעים, אנוכי אדוני אלוהיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. הנה, מונותאיזם, אמונה באל אחד. אך גם כאן לא מדויק, שהרי לא כתוב אנוכי אדוני אלוהיך האל האחד והיחיד שברא את העולם, אלא אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אני האל שהוציא אותך ממצרים. אין כאן שלילה של אלים אחרים, וההוכחה לכך היא לא יהיו לך אלוהים אחרים על פניי. זה לא אומר לא יהיו לך אלוהים אחרים כי הם לא קיימים, אלא לא יהיו על פניי, אני לא רוצה שתעבדו אותם בנוכחותי, כי אני אל קנה. אל קנה זה אומר שיש לי קנאה. אם יש לו קנאה כשעם ישראל עובד אלים אחרים, סימן שהאלים האחרים קיימים. אם כן, איפה אנחנו בעצם מוצאים את השלילה של עצם קיום האלים האחרים, ולא רק שלילה של עבודתם? מסתבר שאנחנו מוצאים את זה רק בספר ישעיהו, בחלק השני של ספר ישעיהו, ובחלקים המאוחרים של ספר דברים. לפי החוקרים מדובר בתקופה של הגלות, של חורבן ירושלים. רק אז עם ישראל מגיע להכרה ולהבנה שלא רק שצריכים לעבוד אל אחד, אלא שבכלל יש רק אל אחד, ושכל האלים האחרים בעולם אינם אלא עין ואפס. למה התפיסה הזאת צומחת דווקא אז? התשובה כנראה היא קשורה למפלה העצומה, לשבר הגדול של החורבן. אנחנו צריכים לזכור שבתפיסה הקדומה, מה שקורה למטה בארץ מקביל למה שקורה למעלה בשמיים. כשעם אחד מנצח עם אחר, סימן שהאל שלו ניצח את האלים האחרים. וזה היה בסדר במקרא, כל עוד עם ישראל היה במצב טוב, במצב של ניצחון. אבל כאשר המקדש של האל שלנו נהרס, איך אפשר להמשיך עם התפיסה הזאת? ניתן רק להתמודד עם המשבר של החורבן, אם אומרים שהאל שלנו הוא זה שהחריב את המקדש של עצמו, ולא שהאלים של הבבלים הם הרסו את המקדש שלנו. וכאן מתחיל את הניצנים של מהפכה אמונית ענקית, שרק במרוצת הדורות נראה עוד ועוד סימנים של המשמעות שלו.